שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממש מגיעים לקראת סוף הפרק של מערכת משוואות לינארית. נשאר לנו משפט אחד אחרון. בשביל זה אנחנו רוצים לדבר קצת על מערכת הומוגנית, מערכת אי הומוגנית ועל הקשר שביניהן. אז בואו נתחיל. בואו נזכר במערכת הומוגנית ואי הומוגנית בהגדרות. אז יש לי מטריצה A מסדר M על N. מערכת משוואות לינארית AX שווה ל-B נקראת הומוגנית עם B שווה ל-0, כלומר B, מטריצת אפסים, של עמודה אחת, והיא נקראת אי e הומוגנית עם B שונה מ-0, כלומר B היא לא מטריצת אפסים. זה אומר שיש לפחות איבר אחד שם שהוא לא 0. בשיעור הזה אנחנו נתרכז אך ורק במערכת משוואות לינארית הומוגנית, כלומר, במקרה שבו b שווה לאפס. אז הנה הטענה הראשונה שאני רוצה להראות לכם. למערכת משוואות לינארית הומוגנית תמיד יש פתרון. עכשיו שימו לב, אנחנו עומדים לראות הוכחה, אבל אם תשאלו אותי, זה לא סתם הוכחה, זה עומד להיות חיזיון. למה? אני מוכנה כמעט בוודאות להגיד לכם, שזו עומדת להיות ההוכחה הכי קצרה. שאתם תראו, אפילו לא רק בקורס הזה. קשה לי להאמין שמישהו יכול להראות לכם הוכחה יותר קצרה ממה שאני עומדת להראות לכם עכשיו. אז בבקשה, אתם מוכנים לזה, כי זה עומד להיות ממש קצר. x שווה 0, סיימנו. זה הכל. ברור. a כפול מה נותן 0, אם x שווה ל-0, פתרנו. זה הכל. מצאנו פתרון x שווה 0. תזכרו, x שווה 0 פירושו כל אחד מהנעלמים x1 x2 x3, כולם שווים ל-0. אז מה מקבלים? 0. טוב, בואו נראה עוד הוכחה, קצת פחות קצרה. אנחנו יודעים שלמערכת יש פתרון, לא משנה כרגע כמה, אם ורק אם rab שווה ל ra את זה כבר ראינו עבור כל מערכת משוואות ax שווה ל-b. במקרה של מערכת הומוגנית, b שווה ל-0. מה קורה אם b שווה ל-0? תציבו כאן, RAB זה ra 0. אבל אם כאן כתוב לי 0, אין סיכוי שעלינו את הדרגה, כי יש רם רק אפסים. ולכן ra 0 חייב להיות שווה ל ra RAB שווה ל ra אומר שיש פתרון. למערכת הומוגנית תמיד יש פתרון. שימו לב שהפתרון המיוחד הזה, x שווה 0, יש לו שם. קוראים לו הפתרון הטריוויאלי של המערכת. לא אוהב טריוויאלי, כן. בדרך כלל לא אוהבים טריוויאלי. למה? יש אנשים שבשבילם הכל טריוויאלי. לעומת זאת, לאחרים זה ממש לא טריוויאלי, ועכשיו יהיה להם קשה להבין. אבל במקרה הזה, זה מאוד פשוט. פתרון טריוויאלי פירושו x שווה 0. למה בחרו מכל השמות לקרוא לו טריוויאלי? נו, כי זה טריוויאלי, זה ברור שהוא שם וזה ברור שהוא פתרון. זה השם שלו, אין מה לעשות, כדולמדה, נצטרך להתרגל אליו. שימו לב לעוד דבר חשוב. בגלל שאנחנו יודעים ש rab יהיה שווה ל-r a 0, וזה תמיד שווה ל-r a, במערכת הומוגנית אין לנו צורך לכתוב RAB שווה ל-RA, זה תמיד יקרה, ולכן לא כותבים RAB, מה אנחנו כותבים? אך ורק RA, זה אוטומטית שווה ל-RAB, אבל לא להתבלבל, זה טוב רק במערכת הומוגנית. אתם רואים, למערכת הומוגנית יש הרבה מאוד סגולות שאנחנו מדברים עליהן בפרק הזה. בואו נראה מה עוד. הנה עוד מסקנה שנובעת ממה שראינו, שימו לב. קודם היה טענה, עכשיו יש לנו מסקנה. למה מסקנה? זה נובע מיידית ממה שראינו קודם. אם למערכת משוואות הומוגנית יש פתרון יחיד, אז פתרון זה הוא בהכרח הפתרון הטריוויאלי. טוב, זה נשמע ברור, וזה אכן כך. ההוכחה, אמרנו שהפתרון הטריוויאלי תמיד פותר מערכת הומוגנית. מצד שני, אומרים לי, יש רק פתרון אחד. טוב, אם יש רק אחד, והטריוויאלי תמיד פותר, אין ברירה, זה חייב להיות הוא, ולא יכול להיות שום דבר אחר חוץ ממנו. אממ... בואו נראה דוגמה. רוצים לפתור את המערכת הזאת. יש לי 1, 2, 3, 4 משוואות, 1, 2, 3 נעלמים. איך אנחנו פותרים? שימו לב, זו מערכת הומוגנית. כל... ה הם אפס, כלומר יש לי משהו מהסגנון AX שווה אפס. בואו נפתור. איך פותרים? בונים מטריצת מקדמים מורחבת ומדרגים. אז הנה מטריצת המקדמים המורחבת עם עמודת האפסים. אהה, לא צריך לכתוב עמודת אפסים. יש בזה משהו. למה? לא משנה איזה פעולה אלמנטרית אנחנו עושים, עמודת האפסים כל הזמן תישאר אפסים, אנחנו נחבר ונכפול ונחבר ונכפול, תמיד זה יהיה אפס מול אפס, תמיד עמודת האפסים תישאר עמודת אפסים. אז אכן לא צריך לכתוב אותה, אבל תשמעו ממני, כדאי לכם לכתוב אותה. למה? בהמשך, כשנתקדם עוד קצת בחומר, אנחנו נדרג מטריצות מהרבה מאוד סיבות, לאו דווקא בשביל לפתור מערכת משוואות לינארית. ולפעמים נדרג ונדרג ונשכח בשביל מה דירגנו. לכן עמודת האפסים הזו תזכיר לנו שאנחנו מדרגים מטריצה כדי לפתור מערכת הומוגנית. אם לא נשים את עמודת האפסים, אנחנו עלולים לשכוח בשביל מה בכלל אנחנו מדרגים את המטריצה. ולכן תזכרו תמיד לשים עמודת אפסים, גם אם היא קצת מיותרת. אני אקפיד תמיד לשים. אז הנה מה אנחנו מקבלים אחרי הדירוג. 4 מינוס ארבע 0, 0, ארבע 0, 0, 0, שמונה. זהו, המטריצה מדורגת, לא קנונית, אבל לא צריך. למה? כי אני בשלב הזה מגלה ש-R שווה ל-3, שזה בדיוק אין מספר הנעלמים שלי. אז אם הדרגה שווה למספר הנעלמים, בהומוגנית, אני לא צריכה לשאול מהו RAB, מה אני מקבלת מיידית? שיש פתרון יחיד. אבל אם יש פתרון יחיד, מי הוא? אפס, זהו. לא צריך לחזור למשוואות, ולא צריך לחלץ ולהציב ולחלץ ולהציב, אנחנו כבר יודעים מה התוצאה. x שווה אפס, סיימנו. זהו, בואו נראה את הטענה הבאה. אוסף הפתרונות של מערכת משוואות לינארית הומוגנית סגור לחיבור. זוכרים מה זה סגור לחיבור? ניקח שתי פתרונות, נחבר מה נקבל שנשארים בקבוצה. באיזה קבוצה? קבוצת הפתרונות של מערכת הומוגנית. בואו נוכיח את זה. הנה יש לנו פה שני פתרונות, v1 ו-2, שני פתרונות של מערכת הומוגנית, ax שווה ל-0. מה אנחנו רוצים להראות? קודם כל נזכר מה הנתון אומר, ש av 1 שווה ל-0 וגם av 2 שווה ל-0. למה? אמרנו, הם פותרים מערכת הומוגנית. אנחנו רוצים בעזרת חוקי מטריצות להראות ש-v1 ועוד v2 גם הוא פתרון. אז הנה. A, V1 ועוד V2, למה זה שווה? תזכרו, A מטריצה, V1 ועוד V2 זה מטריצות עמודה, אפשר להשתמש בחוקי מטריצות. פותחים סוגריים, A, V1 ועוד A, V2. A, V1 זה 0, A, V2 גם הוא 0, 0 ועוד 0 זה 0. מה קיבלנו? שאם במקום X אני אציב V1 ועוד V2, מה אני אקבל בסוף? 0. לכן V1 ועוד V2 גם הוא פתרון למערכת ההומוגנית. נפלא. שימו לב לעוד דבר, אוסף הפתרונות של מערכת משוואות לינארית הומוגנית גם סגור לכפל בסקלר. זוכרים מה זה אומר? שאם אני אקח פתרון ואני אכפול בסקלר, אני אקבל סגירות, כלומר שוב פעם פתרון חדש. הכפל של פתרון עם סקלר נשאר בקבוצת הפתרונות של מערכת הומוגנית. הנה ההוכחה. יש לי v1 פתרון של מערכת הומוגנית AX שווה 0, ויש לי alpha איזשהו סקלר. אז שוב כמו קודם נשתמש בחוקי מטריצות. נציב במקום x alpha v1, כפל מטריצות אומר שהסקלר יכול לנוע ממקום למקום, נזיז את הסקלר קדימה, alpha כפול a v1, אבל a v1 שווה ל-0, זוכרים? כי v1 הוא פתרון, אז מה אנחנו מקבלים? alpha כפול 0, למה זה שווה? ל-0. שימו לב, לא להתבלבל. האפס הזה שנמצא פה זה עמודת אפסים. כי a כפול v1 זה עמודת אפסים. כופלים עמודת אפסים באלפא, לא משנה אם יהיו הסקלר אלפא, מקבלים עמודת אפסים. זה לא המספר אפס, זה וקטור עמודה של אפסים. זהו, סיימנו להוכיח את טענה 3 ואת טענה 4. ועכשיו יש לנו מסקנה. שינינו את השם למסקנה. למה מסקנה? כי זה נובע מיידית ממה שראינו קודם. אם F הוא שדה אינסופי, ולמערכת ההומוגנית יש פתרון לא טריוויאלי, שימו לב, פתרון לא טריוויאלי פירושו, יש לי פתרון שונה מ-0. זה לא אומר ש-0 הוא לא פתרון, זה אומר שחוץ ממנו יש עוד אחד שהוא שונה מ-0. זו הכוונה בפתרון לא טריוויאלי. אז אם יש לי פתרון לא טריוויאלי, מיידית זה אומר שיש לנו אינסוף פתרונות. כלומר, או יש פתרון יחיד, ואם יש אחד שהוא לא אפס, אוטומטית יש לי אינסוף. הנה ההוכחה. נתון כי למערכת יש פתרון לא טריוויאלי V. האם אני צריכה לכתוב פה V שונה מ-0? לא, כי זה יהיה כפילות. אם אני אמרתי לא טריוויאלי, כבר אמרתי ש-V שונה מ-0. לא צריך לכתוב את זה שוב פעם. אנחנו יודעים לפי טענה 4 שאלפא v כלומר אם ניקח את V ונכפול בסקלר אלפא, נקבל גם כן פתרון נוסף. איזה סקלר? לא משנה. כל סקלר, למה? סגירות לכפל בסקלר. עכשיו אנחנו נראה שאם אני לוקחת שני סקלרים, אלפא ובטא, שהם שונים זה מזה, ואפשר לבחור, לא לשכוח ש-F הוא שדה אינסופי, יש לי אינסוף סקלארי. קחו שניים שונים, תכפלו את V פעם באלפא, פעם בבטא, אני אראה לכם שאלפא V שונה מבטא V, בתנאי שאלפא שונה מבטא. ומה זה אומר? שאם אני לוקחת את V ויש לי אינסוף אופציות לכפול בסקלאר אחר, וכל הכפלה כזו נותנת לי וקטור אחר, זהו, אוטומטית יש לי אינסוף וקטורים. אז בואו רק נראה את מה שכתוב פה. אז אני מניחה בשלילה, אנחנו נניח בשלילה, שאלפא שונה מבטא, אבל אלפא v שווה לבטא v. כפלתי את v במספרים שונים, בסקלרים שונים, אבל קיבלתי את אותה תוצאה. נגיד. בואו נעביר אגפים, אני אקבל אלפא v פחות בטא v שווה לאפס. שימו לב, הנה v. הנה וי, מה הצעד הבא שמתבקש, נכון? להוציא לא וי מחוץ לסוגריים. אני מוציא וי מחוץ לסוגריים, אני אקבל אלפא מינוס בטא וי שווה אפס. אבל תזכרו שאלפא שונה מבטא, לכן אלפא מינוס בטא הוא לא אפס, כי הם מספרים שונים זה מזה. אם הוא לא אפס, הם סקלרים בשדה, זוכרים? יש הופכי, בואו נכפול בהופכי של אלפא מינוס בטא, כי הוא לא אפס. במילים אחרות, נצמצם באלפא מינוס בטא, ומה אנחנו מקבלים? שווי שווה לאפס. רגע, אבל אמרנו שווי הוא פתרון לא טריוויאלי, אמרנו שווי הוא שונה מאפס, לכן אין ברירה. אלפא ועוד ביטא ווי חייב להיות, חייבים להיות שונים זה מזה, אחרת קיבלנו סתירה. זהו, סיימנו להוכיח גם את טענה חמש. בואו נראה דוגמה נוספת, דוגמה מספר שתיים. רוצים לפתור את המערכת ההומוגנית הבאה. הפעם יש לי שלוש משוואות וארבעה נעלמים. שימו לב, שלוש משוואות, ארבעה נעלמים, מערכת הומוגנית. מה אני כבר יודעת עוד לפני שהתחלתי לפתור? אני יודעת שפתרון יחיד לא יהיה לי, כי מראש אין לי מספיק משוואות. אני צריכה דרגה ארבע לפתרון יחיד, ואין לי. לכן אוטומטית. יהיה לי פתרון לא טריוויאלי, לכן אוטומטית יהיו אין סוף פתרונות. אז לפני שאני מתחילה לעבוד, לא ייתכן סתירה, לא ייתכן פתרון יחיד, אין ברירה, חייב להיות אין סוף פתרונות. מה אני לא יודעת כאן עדיין כמה דרגות חופש יהיו לי, בשביל זה אין ברירה, צריך לגשת ולפתור. אז בואו נפתור, נבנה מטריצת מקדמי מורחבת ונדרג. שימו לב, אני מקפידה לכתוב A עם עמודת אפסים. תמיד אני אקפיד לכתוב את עמודת האפסים, שאני אזכור שאני כאן פותרת מערכת הומוגנית. נרשום את המטריצה, נדרג, אני ישר רושמת לכם מה יוצא, זו התוצאה אחרי דירוג, ושימו לב שבחרתי לדרג לקנונית. אני אוהבת לדרג לקנונית, ככה הפתרון יוצא הרבה יותר מהר. קיבלנו, אבל עכשיו אנחנו כבר יודעים ש-Ra שווה ל-2. ושוב, שימו לב, אני לא כותבת RAB במערכת הומוגנית, אנחנו מסתפקים רק ב-RA. RA שווה ל-2, קטן מ-N, את זה כבר ידענו, שנקבל, שווה ל... זה מספר הנעלמים, ולכן מה אנחנו מקבלים? שיש לנו אינסוף פתרונות במספר דרגות החופש, N פחות RA, זה 4 פחות 2 שווה ל-2. יש לנו שתי דרגות חופש. יכולנו לקבל דרגה 3 עם דרגת חופש 1, דרגה 2 זה שתי דרגות חופש, יכולנו לקבל אה, אה, דרגה 1, ואז היינו מקבלים שלוש דרגות חופש. במקרה הזה יצאה דרגה 2, ולכן שתי דרגות חופש. זהו, מהו הפתרון? נשאר לנו רק לפתור ולכתוב את הפתרון הכללי. שימו לב, x שווה למינוס 4z, זוכרים? כשאנחנו מדרגים לקנונית, אפשר לפתור ישירות על ידי חילוץ. x שווה מינוס 4z ועוד 3w. y שווה 3z מינוס 2w. לא צריך לחלץ, להציב, לחלץ, להציב, רק לחלץ. זהו, נבנה ישר את הפתרון הכללי. x, y, z, w שווה. במקום x אני כותבת מה שיצא. במקום y מה שיצא, z ו-W נשארים z ו-W ולא לשכוח, z ו-W שייך ל-r. זהו חברים, סיימנו להפעם, תודה רבה. בשיעור הבא נראה מערכת אי e הומוגנית, ואחר כך נקשר בין השניים. תודה רבה לכם.